לא, לא, כולם כאן ארץ צבעי, היום אנחנו בסרטון חדש בערוץ. היום הסרטון הזה אני בעצם הולך להסביר לכם איך אתם בעצם יכולים לקבל רובלוקס בחינם, כן, זה לפני שאני מתחיל לצלם קצת רובלוקס. אוקיי, אני אז אלמד אתכם איך להשיג רובלוקס בחינם. מי שלא יודע לי מה זה רובלוקס, זה רובלוקס לרובלוקס, המשחק הזה. כן, לי כרגע יש רק רובלוקס אחד. כן, אז אלו בעצם, כן, אז בעצם אני הולך ללמד אתכם איך לקבל רובלוקס בחינם, כי אין אפשרות לקבל אותו בחינם. כן, הוא אצל רובלוקס אפשר רק לקנות אותה, וזה לא מומלץ, כי אתם יכולים לראות כמה זה עולה. אוקיי, רגע שנייה. אוקיי, אז אני בעצם הולך ללמד אתכם איך לעשות את זה. אתם נכנסים לאתר עם השם של הרובלוקס שלכם. אצלי זה... אוקיי, אצלי זה ארז ברל 24, אתם יכולים לראות פה. זה השם שלי פה? לא, מה מעניין? אוקיי, זה בעצם השם שלי. כן, אתם יכולים לעשות לו העתק הדבק, אז אתם לוחצים לוגין. שנייה. אוקיי, אוקיי, זה השם של המשתמש שלי. אוקיי, אנגלית. כן, אז עכשיו שנכנסתם, אתם יכולים לראות שהשם משתמש לכם פה. עכשיו, גם בשביל להשיג את הרובלוקס, אתם לוחצים על כל אחד מאלה שעולים למטה, ואז אתם יכולים לראות שיש לכם פה כל מיני משימות. כן, ברגע שאתם משלימים כל אחד מהמשימות האלה, אתם בעצם מקבלים רובלוקס. כן, לא יודע אם גם... אתם... לא, אני לא יודע. שנייה, אוקיי, אתם תקבלו... פה אתם משלימים את המשימות האלה, אתם תקבלו... אתם תראו שפה יהיה רשום לכם אחד, או כמה שעשיתם, למשל פה 180, אם תשלימו את המשימה הזאת, פה יופיע לכם 180. ויש עוד כמה משימות. כן. ואתם יכולים לעשות ג'יין וכל מיני דברים. כן, לא משלם. אתם יכולים לעשות ג'יין. שנייה. אוקיי, פה אתם יכולים לעשות ג'יין, או לעשות טיצה, ואז דרך זה אתם מקבלים כמות הרובלוקס שזה מראה פה. כן. כן, במגרש שלי יש לי 0, אבל השגתי מזה הרבה רובלוקס. כן, למשל אני אפתח את זה. כן, אז זה היה הסרטון של היום. אני אוסיף לכם קישור פה, אני אוסיף לכם קישור איך לקבל כאילו לאתר הזה. כן, זה היה הסרטון שלהם, תנו לייק נוסף ויאללה ביי.